הגמרא אומרת על הפסוק, אז תקרא והשם יענה, תדבר והשם ישמע. מי זה? על מי זה נאמר? תקרא, השם יענה. ישר אתה מקבל תשובה. תדבר והשם ישמע. מי זה? אומרת הגמרא, המקרב את קרוביו. ואזן את בניו ואת בנותיו שהם קטנים. מה אמרת? עליו נאמר, אז תקרא והשם יענה, תדבר. זה נשמע לנו הכי הזוי, אה? את מי? מה? מקרב את קרוביו? תגיד, מקרב את רחוקיו. רבותיי, הדבר הכי גרוע, הכי קשה בעולם זה לקרב את הקרובים. אפשר לעזור לכל העולם, שמגיע לך מישהו, אה, זה רבי סדר כבר. אין לו זמן לבן שלו, אין לו זמן לבן שלו, אין לו אשתו, אין לו זמן. אה, עוזר לכל העולם. ולהם לא. רבי חיים ויטל כותב בספרו שערי קדושה. מי שעושה חסד עם כל העולם, ולא עם בני ביתו בשמיים, כל החסדים שלו נחשבים לכלום. שמעתם? מה ערכו? זה לא בדיחות. מה שווה יעקב. אתה יכול בבקשה בעלי להוריד את הזבל? אמר לי, נראה לך זבלן. אח שלי, בעל בגימטרי הזבל, מה הבעיה שלך? לא הבנתי. אתה לא יודע את זה? תעשו מה שבוא איתי, גימטרי הקטנה, מה זה? בלי אפסים. בעל, ב' זה 2. עין זה 7, תוריד את האפס. למה זה 3? כמה זה ביחד? 2 ועוד 7 זה 9, ועוד 3 כמה זה? 12. בוא נעשה חשבון זבל, כמה זה? ז' זה 7, ב' זה 2, ל' 3, 12. אז מה אתה רוצה? בשום שלך רמוז, לאן אתה צריך ללכת? אז מה אתה מבלבל את המוח? ואנשים, מתבייש לרדת, להוריד... תקשיבו טוב לסיפור מזעזע. מישהו הגיע למרן הרב שר, לרב שר, מי זה? הרב מפונוביץ' עליו שר. הרב, בא לו, כן, אני יכול לדבר איתך משהו קשה, מפריע לי, אני לא יכול ללמוד תורה, אבל מה קרה? אמר לו, הרב, אשתי אומרת לי להוריד זבל. תראו איזה טמבל, וזה לא כבוד התורה, אני חושב. שמעת את הטמבל הזה? אני חושב שזה כבוד התורה שאני אוריד זבל, אני ממש מצטער, אני אומר לך, מה זה, אני אוכל יפה מבית ורד עם זבל? זה ממש חילול השם. הרב אמר לו, אתה צודק, שלא תעיז להוריד זבל. כן, הרב, כן. רבותיי, מחרת בבוקר, 8 בבוקר, הרב מפונוביץ' דופק לו בדלת. כן, באתי להוריד את הזבל, לך זה לא כבוד התורה, לי זה הכבוד הכי גדול, תן לי, הרב, אני מוריד את הזבל. סליחה, הרב. תגיד, אתה דפוק? תגיד, אתה נפלת על השכל שלך? מתי אנשים לא נורמלי? להוריד זבל זה ביזיון? להשאיר זבל בית זה ביזיון, תוציא אותו החוצה. מה הבושה בזה? לא הבנתי. זה הכבוד שלך שאתה עוזר בבית שלך. אנשים רואים את זה כנחיתות, אני עוזר בבית אז אני לפלף. מה, עוד מעט תשימי לי חצאית, יש כאלה, תגיד לי, מה אתה מבלבל את השכל? מאיפה הבאת את השטויות עליו? רבותיי, תבוא אליי הביתה, אני עושה כלים. אני שוטף את הבית. אני מבשל. אין משהו שאני לא עושה. האם הזקן? והאם הכל? דורון, אני עושה? תשאלו אותו. מי שנכנס אליו, אומר, רב, אני לא מאמין. תתחיל להאמין. תגיד, אני מאמין, ולא שאתה אומר, כל יום 13 עיקרים, תוסיף עוד אחד. מה אתה מבלבל את השכל? למה, זה בושה? אין דבר יותר נפלא מזה, אני ביום 60 בשל לשבת, אני רוקד. אני זוכה לבשל לכבוד שבת, תגיד, אתה מטורף, זה עבודת כהן בבית המקדש. אני מתבייש במה שאני עושה?